ברוך הוא ברא את העולם באות ב' והשאיר את האות א', והאות א' הן כאילו אין לה מה להגיד. אז זה אומר שהאות א' היא לא מתאימה, היא לא טובה. כאילו יש בה דבר גרוע. איך יכול להיות שהאות א', שהיא בעצם מה מבטא? מדרגת האחדות, מדרגת האחד. ופעילו יוצא כאילו על פי המדרש הזה, שזה לא הדבר הנכון. בעיה. ודבר זה אינו. אומר מה? לא, מה פתאום? אינו. כי יש לאלף מעלה מצד האחדות. ולכך אמר הקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא ברא את העולם באות ב', כן, כל זה, זה כמובן מברר לנו דברים של מהות, דברים עקרוניים. וכך אמר הקדוש ברוך הוא לאלף, אתה אחד ואני אחד והתורה יחד. וזה, כלומר, מה פתאום? זה לא שהאלף יש בה צד לא טוב, הפוך, היא מדרגה עליונה מאוד, היא מדרגת האחד. אתה, אנחנו אומרים במנחה בשבת, אתה אחד, בשמך אחד, ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. זאת אומרת, זה מדרגה עליונה. ולכך אמר הקדוש ברוך הוא, אתה אחד, ואני אחד, והתורה היא אחת. וזה כי כבר אמרנו, כי התורה כמו סדר העולם. מה הכוונה שהתורה היא אחת? זה אנחנו רוצים להבין. השם אחד, נכון, אין שני, ברור. אבל מה הכוונה, אתה אחד ואני אחד והתורה היא אחת? אז מסביר המהר"ל פה דבר מאוד עמוק. וזה כי כבר אמרנו כי התורה כמו סדר העולם עד שהעולם אחד. נסביר. העולם בנוי מהרבה פרטים, מהרבה חלקים, אבל העולם צריך לתפקד כדבר אחד, כלומר כדבר אורגני, כדבר מחובר, כדבר מתואם. כל החלקים של העולם צריכים לעבוד בהרמוניה. ולא אם החלקים של העולם אחד נגד השני, העולם יחרב. צריך להיות כוח מאחד, כוח כולל. מהו הכוח הזה? זה בעצם המחשבה האלוקית. כשאתה רואה את העולם, מה אתה פוגש? אתה פוגש את העולם על פי החלקים שלו. אז אתה אומר, מה אתה רואה פה? פה אני רואה שולחנות, אני רואה כיסאות, אני רואה מנורות. בסדר, זה פרטים. אבל כל זה צריך לעבוד בצורה מסודרת, בצורה מתואמת. יש לזה נשמה. כן. מהי הנשמה? מחשבת העולם. המחשבה שבתוך העולם, הנשמה שבתוכו, זה מחשבת השם. המחשבה שמאחדת ומחברת ומלכדת, צריך שהכל יהיה מלוכד. כן, אתם יודעים, זה כמו מפעל. צריך מנהל שיעביר את הכל, שכולם יעבדו. זה, אתה עובד בזה, ואתה עובד בזה, ואתה עובד בזה, ואתה עובד איתו, ואתה מתייעץ איתו, ואתה מתאם איתו, ואתה מדבר איתו. זה כל זה לא פשוט, חברים. תסתכלו מה זה העולם. המון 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 דברים. מי מאחד? מי מחבר? מי מלכד? מי מגבש את כל זה? תשובה? מי שעושה את כל הדבר הזה, זה נקרא תורה. לא, אבל כתוב כי התורה כמו סדר העולם. זה אומר שמכתחילה היא לא אחד. לא. כי העולם זה... בהתחלה הוא לא אחד, הוא צריך שעם ישראל הוא יתפקד כדי להחזיר את האחד. צריך שעם ישראל ילמד תורה
כדי שהתורה תתגלה בפועל בעולם כשהיא הסדר הלא גלוי של העולם. אתה מבין ידידיה? זאת אומרת, הסדר של העולם זה כמו שנשמת האדם. בסדר? בוא ניתן דוגמה. האדם יש לו נשמה. בסדר? יש לו נשמה. הנשמה היא עושה שהבן אדם, שתי הידיים שלו עובדות ביחד, שתי הרגליים יודעות ללכת, שתי העיניים מתואמות, זה נותן לו את המרחב. בסדר? עכשיו, אם אדם עושה כל הזמן דברים שהם לא מסודרים, אז הסוד של הנשמה לא יתגלה. זה קשור למה שאמרת. מה שעם ישראל מקיים את התורה, מה שעם ישראל מגלה את התורה בעולם, על ידי זה הוא פועל שהסדר הזה יופיע ויתגלה ויעשה את העולם טוב יותר. זה מה שהוא אומר. כי התורה כמו סדר העולם, עד שהעולם אחד, אם באמת בתוך זה לא הייתה נשמה. עכשיו, נכון שהעולם צריך לדעת שיש לו נשמה. נכון שהעולם צריך לעבוד מתוך הרגשה שאתה עובד איתו ואתה מתואם איתו, נכון. ואם משהו מתחיל להשתבש, ואם משהו מתחיל לא להיות פועל לפי סדר העולם, העולם לא יהיה במצב טוב. אם גוף האדם לא עובד לפי נפשו, יש פער בין גוף האדם לבין נפשו, בין נפשו לבין גופו, הוא סובל, אין התאמה, אז צריכה להיות התאמה. ולפיכך, התורה היא אחת, וראוי שתבוא התורה שהיא אחת מן השם יתברך אשר הוא אחד. כלומר, ברור שהמחשבה הפנימית של העולם היא אחת. למה? כי היא התורה. והתורה ממי באה? מהשם. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא רק ברא זה וזה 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 וזה. כל פעם שמשהו נברא, הוא היה מתואם ליתר החלקים של העולם על פי המחשבה האלוקית הפנימית. זה לא הקדוש ברוך הוא בורא ואומר עכשיו תסתדר. זה לא נכון. זה, מי שמצליח לתפוס את הדבר הזה, הוא תופס מחשבה, משהו אדיר. כל פעם שמשהו נברא, הוא מתואם לכל מה שכבר נברא. אתם מבינים? זה משהו מדהים, המחשבה הזאת. אם הקדוש ברוך הוא בורא עץ, העץ צריך להיות משלים ומתואם לכל מה שנברא לפני העץ, ויהיה מתאים לכל מה שיבוא אחרי העץ. ואם אוי ובוי אתה מזיז משהו, אתה גורם לבעיה בתפקוד העולם. ולכן פתאום גילו, לא לפני הרבה שנים, שאסור לאפר את האיזון, שאסור לך לפגוע בדברים מסוימים בעולם, כי אם אתה פוגע בהם, כל העולם מתחיל להשתבש, הכל מתחיל להסתבך. יש, זה לא לפני הרבה זמן. עד שהאדם מתרגל למחשבה גלובלית, זה לקח המון זמן. זה סיפור של 30, 40, מקסימום שנים. לא ככה היה לפני זה. מה שאתה עושה בצד אחד של העולם, לא מעניין את הצד השני. פתאום אמרו, לא נכון. יש השפעות, בואו נוכיח לכם שיש השפעות, הכל מתואם, והכל אחד, והכל מגובש, והכל מלוכד. זה לא פשוט. ולכך, התחלת התורה באלף, הנוכי השם אלוקיך. התורה מתחילה באלף, הבריאה מתחילה בבית, אבל התורה לא, התורה היא מתחילה באלף, כי היא הנשמה, כי היא המחשבה, המחשבה האחת שיש בתוך כל העולם. כי התורה הפך העולם שהוא הריבוי.
הבנתם מה הכוונה הפך? הרי לפני זה הוא אמר שהתורה היא סדר העולם. אז איך הוא עכשיו אומר שהתורה היא הפך העולם? היא הפך העולם בזה שהעולם תחת סימן הריבוי, התורה היא תחת סימן האחד, האחדות. ולכן התורה מתחילה באנוכי השם אלוקיך באלף. עשרת הדיברות כאילו. נכון, אבל מי עשרת הדיברות? מתן תורה התחיל בעשרת הדיברות. לא, אבל התורה כתוב בתורה, זה לא... התורה זה הכוונה, התורה שנתגלתה, התורה שניתנה. איך זה התחיל? באנוכי השם אלוקיך, ידידיה. ולכך התחלת התורה באלף, אנוכי השם אלוקיך, כי התורה הפך העולם שהוא הריבוי, והתורה היא סדר העולם, וקישור העולם עד שהיא אחד, מורה על מסדר. מי זה המסדר? הקדוש ברוך הוא. מורה על מסדר שהוא אחד. לכך, כלומר התורה באה להגיד לך, אתה רואה? תסתכל. אני מתחיל, אני התורה מתחילה באלף. כדאי שתדע שבתוך כל מה שאתה רואה בעולם, כל הריבוי, הכל, הכל, הכל בא מאחד. כי אני המחשבה שלה אחד, ואני מחשבה אחת. אני. ככה אומרת התורה. לכך בא מאיתו סדר אחד. לכך בא מאיתו זה מי השם יתברך. ולפיכך התחלת התורה באלף, ובריאת העולם בבית. ומפני זה עשרת הדיברות נאמרו בדיבור אחד. ככה למדנו על פי המדרש, שבדיבור אחד נאמרו כל עשרת הדיברות, להורות על התורה שהיא אחת וסדר אחד מקושר. כי מן עשרת הדיברות יוצאים כל המצוות, כי תרי"ג מצוות נכללים בעשרת הדיברות, ועשרת הדיברות הם נאמרו בדיבור אחד. אתם מבינים? תרי"ג, תרי"ג מעשרה, עשרה מאחד. ככה זה עובד. תרי"ג, עשרה, אחד. זאת אומרת, אתה מתחיל מן הריבוי. אתה לומד מצוות, עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה. אבל אתה מגלה שהכל מאיפה בא? מעשרת הדיברות. ועשרת הדיברות נאמרו בדיבור אחד. אז בסוף המקור של כל זה הוא אחד. טוב, וגם תרי"ג זה... זה עושה אחד. שש פוס שלוש פוס אחד זה עושה אחד. עושה עשר, זה עושה אחד. נכון. במספר קטן הוא מתכוון. במספר קטן, אם אתה לוקח את האותיות במספר קטן, תף זה ארבע במספר קטן. לא ארבע, לא ארבע מאות, אלא ארבע. רש זה שתיים, במקום 200. קוראים לזה מספר קטן. אז יש לי כבר שש, ארבע ושתיים. אחר כך יש לי יוד. כמה זה יוד? אחד. אז יש לי שבע. וכמה זה ג' שלוש. אז יש לי עשר. עשר במספר קטן? אחד. מדהים. זה דבר נפלא. באמת לראות את הדבר הזה. שהכל הוא פה עמוק, עמוק, עמוק מאוד. כן? זאת אומרת שלאט לאט מה אתה מגלה? שבתוך כל הריבוי הזה, מה יש? אחד. ועשרת הדיברות הם נאמרו בדיבור אחד. מורה, כי התורה היא אחת לגמרי. כלומר, היא נשמה, היא לא דבר שאתה יכול לחלק. כאשר ראוי לדבר שהוא סדר אחד. ואל יקשה לך, כי גם העולם ממסדר אחד.
אולי מה יהיה לך? אתה אומר רק רגע, התורה מי השם שהוא אחד, לכן התורה היא אחת. אבל גם העולם הוא מי השם שהוא אחד. אז איך יכול להיות שהעולם יש בו ריבוי? זה מה שהוא אומר. תבוא ואולי תקשה. מה תקשה? ואל יקשה לך. כי גם העולם היא מסדר אחד. כמו התורה שהוא יתברך סידר את העולם ובראו. בוודאי קושיה זו של כלום היא. זה לא קושיה. למה? כי הסדר בפני עצמו והבריאה בפני עצמה. מה הכוונה? ברור, ברור. העולם הוא באמת אחד. אבל כשאתה מדבר על הבריאה, אתה מדבר על הופעת כל הפרטים של הבריאה. כל הפרטים של הבריאה יש ריבוי. אבל אתה רואה שכל הפרטים האלה מאורגנים, מסודרים, בסדר אחד. שמה אתה תמצא את הסוד האלוקי. בדבר הזה שיש ריבוי זה משהו אחר, זה כדי שתהיה בריאה. אם לא יהיה ריבוי, אם לא יהיו הרבה פרטים, אם לא יהיו הרבה נבראים, אז זה לא עולם. אם אתה רוצה עולם צריך ריבוי, כן? כמו אדם. אדם זה אדם אחד, נכון? אבל זה שיש לו אדם אחד, זה לא בגלל זה אין לו שתי רגליים, שתי ידיים, שתי אוזניים, שתי עיניים. זה ריבוי, נכון, אבל זה אדם אחד. אם אתה מדבר על הפרטים, אני צריך באדם הרבה פרטים כדי שהאדם יתפקד כאדם. אז אני צריך הרבה פרטים. אבל מה אתה יודע? שהאדם הזה, כל הפרטים וכל החלקים וכל האיברים וכל התאים, הכל עובד כדבר אחד. לכן אומר המהר"ל, אל תקשה, תגיד לי, גם העולם הוא ממסדר אחד ובכל זאת אתה רואה ריבוי. זה מצד הבריאה, זה מצד ההופעה, זה מצד הגילוי. אבל מצד המחשבה שהיא קדמה והיא בעצם הנשמה של העולם, תורה אחת. כי הסדר בפני עצמו והבריאה בפני עצמה והתורה היא סדר המציאות והיא מסדר אחד. אבל עצם הבריאה זה לא הסדר. עצם הבריאה זה ריבוי פרטים, זה ריבוי דברים. וסדר בריאה היא התורה. לכן לכך התחלת התורה דווקא באלף. כלומר, המהר"ל מלמד אותנו כלל מאוד גדול. מי השם שהוא אחד במחשבה אחת? המחשבה האחת היא התורה. התורה היא מחשבה אחת. אתה לומד הרבה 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 מצוות, הרבה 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 דברים. נכון, אבל כל זה מחשבה אחת. אצל הבורא הכל מחשבה אחת. המחשבה הזאת הופכת להיות נשמת העולם, והוא קורא לזה סדר העולם, כי הנשמה היא מסדרת והיא מתאמת והיא עושה שכל העולם, לכן חכמים קראו לעולם אדם גדול, כאילו יש לו הרבה איברים, הרבה חלקים, אבל הוא אדם אחד, כי יש בתוכו נשמה אחת. עכשיו אתה בא ומדבר איתי על הבריאה, נכון? בבריאה יש ריבוי, בבריאה יש הרבה פרטים, זה נכון, זה בבריאה. ועוד יש לך לדעת, כי ראוי שיהיו עשרת הדיברות בפרט נאמרים בדיבור אחד. כי התורה היא מן השם יתברך, אשר הוא אחד, ואין דבר קודם לתורה, והיא ראשונה. וכמו שאמר, אתה אחד, והתורה שאני נותן לישראל, גם היא אחת. כלומר, כי התורה היא קרובה אליו יותר מכל. זה מה שהשם אמר לתורה, לאלף. אלף? מה, אתה עומד בצד כאילו... אתה יודע מה אתה מחשבה אחת, אתה תורה, אתה א',
כי א' זה בא לפני הבית. זה המחשבה, סוף מעשה במחשבה תחילה. המעשה, סוף המעשה הוא בהמון המון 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 דברים. וכל המון הדברים האלה במחשבה אחת תחילה. התורה קדמה לעולם כמחשבה, היא אחת. העולם מתגלה מתוך התורה בריבוי. אבל התורה היא מקור אחד. ועוד יש לך לדעת, כי ראוי שיהיו עשרת הדיברות בפרט נאמרים בדיבור אחד. כי התורה היא מן השם יתברך, אשר הוא אחד, ואין דבר קודם לתורה, והיא ראשונה. וכמו שאמר, אתה אחד, השם אמר לאלף, אתה אחד, והתורה שאני נותן לישראל אחת. כלומר, כי התורה היא קרובה אליו יותר מכל. זאת אומרת, היא מאוד מאוד אלוקית, התורה. היא יותר קרובה אל השם מכל דבר, היא מאוד אלוקית. היא מופשטת. היא אבסטרקטית, והיא יכולה לכלול בנקודה אחת את הכל. אם היינו יודעים ומסוגלים, היינו מבינים איך כל דבר קשור לכל דבר בתורה. הגמרא אומרת, במסכת ברכות, דבר מאוד מעניין. סמוכים לעד לעולם. מה היא אומרת? אתה צריך ללמוד מסמיכות פרשיות. מה הכוונה? כשאתה לומד תורה, אתה לומד דבר אחד. טוב, מבחינתך, מה שלמדת, למדת. ונגמר הסיפור. פתאום עוברים לדבר חדש. מה אומרת הגמרא? לא ככה לומדים תורה. אתה צריך ללמוד מזה שבית סמוך לאלף. וגימל סמוך לבית. ודלת סמוך לגימל. שסמוך לבית, שסמוך לאלף. סמוכים לעד לעולם, זה פסוק. מה היא מגלה לנו? מה זה ללמוד? אבל זה שני דברים שונים. נכון? זה שני דברים שונים. בעיניך, הם כאילו לא קשורים. אבל אם אתה מעמיק במחשבת התורה, אתה תגלה שמה? שיש קשר ביניהם. יש קשר ביניהם. יש דבר מהותי שמחבר את התורה. מההתחלה ועד הסוף. מבראשית ברא אלוקים עד לעיני כל ישראל. פעם שמעתי איזה יהודי שהוא הסביר על כל פרשיות התורה מה הקשר בין תחילת הפרשה וסוף הפרשה. זה דבר מאוד, מאוד מעניין. הוא מצא שיש קשר בין תחילת פרשת בעלותך לסוף פרשת בעלותך. זה לא סתם שככה חילקו את הפרשיות. אם אתה תעמיק, אתה תגלה שיש קשר בין תחילת פרשת בעלותך לסוף פרשת בעלותך. ואם אתה תעמיק, אתה תמצא שיש קשר בין כל פרשה לפרשה שקדמה ולפרשה שתבוא. ויש דרשות כאלה אצל חכמים. אז דבר עצום. בסוף אתה מקלה מה? שכל התורה כולה קשורה. אחד, דבר אחד בדבר השני. הכל קשור. זה מחשבה אחת. לכן זה נקרא סדר העולם. כי זה עושה את העולם לדבר אחד. בסוף זה מה שיהיה. בסוף מה שיהיה. אנחנו רואים לאט לאט האנושות מגלה שהכל קשור, הכל מחובר, הכל משפיע. עכשיו בינתיים מתעסקים באקולוגיה. אבל יום אחד מה יגלו? אקולוגיה מוסרית. ומה אחר כך יגלו?
אקולוגיה רוחנית. זאת אומרת שלאט לאט מבינים שיש השפעות הדדיות בין כל חלקי העולם, גם מבחינה מוסרית וגם מבחינה רוחנית. היום מדברים רק על הבעיות של הווירוס, שהוא עובר ממקום למקום. אז לכן כולם אחראים על כולם. ואתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה בארץ שלך, כי אתה אומר זה הארץ שלי. אדוני, הווירוס לא מכיר גבולות. העולם הוא אחד. הוא מחובר. כי התורה היא קרובה אליו יותר מכל. ולכך התורה מתייחסת ביותר אל השם יתברך, שהוא אחד. ולפיכך עשרת הדיברות בדיבור אחד נאמרו. כי בזה התורה היא אחת לגמרי. כי כל שאר המצוות נכללו בעשרת הדיברות. ובזה התורה היא אחת. ולכך היו הדיברות עשרה. למה? כי יוד נחשב כמו דיבור אחד. זה מה שאתה אמרת. עשר זה אחד. נכון? איך כותבים את המספר עשר? אחד פלוס אפס. נכון? כי נחשב, כי יוד נחשב כמו דיבור אחד. כי היה אחד במספר קטון. ובזה התורה היא אחד. והדברים אלו ברורים מאוד באין ספק. זאת אומרת, המספר עשר הוא תמיד מצביע על האחדות בתוך הריבוי. וכאמר, אם כן, אחר כך הוא אמר, אם עשרת הדיברות, מה אמר המדרש? אם עשרת הדיברות נאמרו בדיבור אחד, אז מה זה אחר כך? אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי וכולי, מה זה? אמרת הכל בדיבור אחד. וכאמר, אם כן, מה תלמוד לומר אנוכי ולא יהיה לך וכולי? יש מקשים על זה. איך לא יאמר אנוכי ולא יהיה לך? אם כן, מניין היינו יודעים מהם הדברים שנאמר להם. אבל כך פירושו, כיוון שכולם בדיבור אחד נאמרו, אם כן אין כאן קודם ואין כאן אחרון כלל. פה הוא מסביר לנו דבר עמוק. כשאתה אומר דיבור אחד, בסדר? אין. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי. עשרת הדיברות. אין סדר. למה? דיבור אחד. הכל כלול. ואם כן, למה כתב קודם אנוכי? ואחר כך לא יהיה לך? וקיים עלן, שאם מקדים לכתוב לא יהיה לך, ואחר כתב אנוכי, הספר תורה פסול. זאת אומרת, יש כאן סדר. יש כאן סדר, יפה מאוד. אתם יודעים, יש אנשים שהם מאוד אוהבים לתרץ כל דבר על ידי שהם אומרים אין מוקדם ומאוחר בתורה. בסדר? שמעתם בטח את זה כבר? שאנשים שאומרים על אין מוקדם ומאוחר בתורה? נכון. יפה. עכשיו, מה אומר המהר"ל? אין מוקדם ומאוחר בתורה? נראה לך שאין סדר? אז אם ככה, אם סופר תזמין אצלו ספר תורה ולפני אנוכי השם אלוקיך, הוא יכתוב לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. תבוא, יביא לך ספר תורה, יגיד, אדוני, שלם לי. מה אני אגיד לו? אדוני, יש פה טעות בכתיבה של הספר תורה. כתבת את הדבר השני לפני הדבר הראשון. מה הוא יענה? אין מוקדם מאוחר בתורה. תודה רבה, תהיה בריא. אתה קורא בספר תורה כזה? בטח שלא. אז זה סימן שאתה לא יכול לטעון דבר כזה, אתה לא יכול להשתמש בדבר הזה איך שאתה רוצה, ולהגיד, זה לא משנה בכלל, ברור שיש סדר. כשאנחנו מדברים על עשרת הדיברות, ברור שיש סדר.
אמרת שעשרת הדיברות נאמרו בדיבור אחד. הכוונה שכל עשרת הדיברות מגלות מחשבה אחת. אבל כשזה המחשבה מתגלה, היא מתגלה לפי סדר מסוים. כשאתה בעולם של גילוי המחשבה, אתה אין לך סדר. תגיד, כל דבר שבא לך, איך שבא לך? בדרך שלא. וכדי אמרינה למעלה, כי התורה התחלתה באלף דווקא. ולכן, ברוך שאנוכי השם אלוקיך, צריך להיות הדבר הראשון. ואם כולם נאמרו בפעם אחת, לא שייך בזה התחלה כלל. אם אתה אומר שכל עשרת הדיברות נאמרו בדיבור אחד, אז אין התחלה וסוף, הכל בדיבור אחד. הוא מתרץ. אז מה הוא אומר? הוא אומר, נכון, יש שני שלבים. מחשבה של התורה היא אחת. עשרת הדיברות נאמרו בדיבור אחד. זה בראשית. אחר כך חזר ופרשן כל דיבור ודיבור. אבל כשהדברים מתגלים, הם מתגלים לפי סדר הדיברות. והקדים אנוכי, ואחר כך ולא יהיה לך, וכאשר חזרו פירש להם כל דיבור ודיבור, שמעו ישראל אנוכי, לא יהיה לך. זאת אומרת, אם אתה מדבר על המחשבה, נכון, אדם אומר, וואי, יש לי מחשבה. אומרים, בסדר, יפה. מה המחשבה שלך? הוא יגיד, וואו. אומרים לו, מה? אומר, זה היה כל המחשבה שלי. כן, אבל אתה לא יכול להגיד לנו את זה ככה. תתחיל להסביר. מדבר שלוש שעות. יש לו מחשבה אחת, מדבר שלוש שעות. ואם הוא חכם, מבינים אותו כי הוא מדבר בצורה מסודרת. זה הדבר הראשון צריך לעשות, הדבר השני, הדבר השלישי. בגילוי, ברור שיש סדר. מה שאתה יודע שהכל בא ממחשבה אחת, נכון? כי הכל קשור, כי הכל מחובר. לכן כתוב שעשרת הדיברות נאמרו בדיבור אחד, אחר כך חזר ופרשן. ושאר דיברות מפי משה שמעו. בני ישראל שמעו את שתי הדיברות הראשונות מפי הגבורה, וכל יתר הדיברות מפי משה, כמו שנאמר בפרק בתרא דמסכת מכות. אחר הוא מביא לנו עכשיו את סוף המדרש. מה היה סוף המדרש? סוף המדרש, תסתכלו בקוף י"ב, למטה. ארבע שורות מן הסוף. שהיו אומרים עליהן הן ועליו לאו, דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר עליהן הן ועליו הן. יש מחלוקת בין רבי ישמעאל לבין רבי עקיבא. מה היו עונים בני ישראל כשהיו שומעים את עשרת הדיברות? לפי רבי ישמעאל, כל פעם ששמעו מצוות עשה אמרו כן. וכל פעם ששמעו מצווה לא תעשה, אמרו, לא, לא תרצח. שמעו לא תרצח, כל ישראל אמרו, לא. אחר כך, לא תינף. כל ישראל ענו, לא. זה לפי רבי ישמעאל. לפי רבי עקיבא, זה לא היה ככה. לפי רבי עקיבא, זכור את יום השבת, כן, לא תרצח, כן, לא תינף, כן. מה המחלוקת? אז הוא מסביר. וכמה רבי ישמעאל שהיו אומרים על הן, הן, ועל לב, לב, ביור זה. כי היו מקבלים כל דיבור כפי מה שהוא. כי כאשר אמר אנוכי, היו מקבלים עליהם הדיבור לומר כי כן נעשה. כלומר, כל דבר חיובי, כל מצוות עשה אמרו, כן. וכאשר אמר לא יהיה לך אלוהים אחרים, קיבלו עליהם הדיבור, לא יהיה לנו אלוהים אחרים. לכן מה אמרו? לא. כפי אשר היה הדיבור, היו מקבלים עליהם את הדיבור. זה לפי דעת רבי ישמעאל. רבי ישמעאל.
אתה צריך להתייחס למה שאתה שומע. אתה מוכן לבוא מחר? כן. אתה מוכן בבקשה לא לעזוב את המקום? לא. כלומר, בקיצור, תתייחס למה שאתה שומע ותיתן את הסכמתך לפי מה שאתה שומע. אבל רבי עקיבא סבר, זה רבי ישמעאל. אבל רבי עקיבא, אתם, לפעמים אתה אגב זה גורם בלבולים בין האנשים. כי אחד אומר לא, אתה לא יודע מה הוא מתכוון להגיד. לא, אני לא מסכים, או לא, אני מסכים ממה שאמרת שלא לעשות. נכון? זה גורם לפעמים בלבולים. אז צריך לבדוק. זה הנה אנחנו רואים מחלוקת בין רבי ישמעאל רבי עקיבא. אבל רבי עקיבא סבר, כאשר אמר להם אנוכי, היו מקבלים עליהם הדיבור לומר, כי כך נעשה. וכאשר אמר לו ילך, קיבלו גם כן. הן כלומר דבר זה כמו שגזרת עלינו. על דעת רבי ישמעאל היה קבלה מחולקת לעשה ולא תעשה. לפי רבי ישמעאל צריך להתייחס לפי מה ששמעת. שמעת עשה, תגיד כן. שמעת לא תעשה, תגיד לא. ולדעת רבי עקיבא היה קבלה אחת. רק כי כך נעשה כמו שגזרת. רבי עקיבא אומר, למה על כל דבר אתה צריך להגיד כן? כי כשאתה אומר על כל דבר כן, זה כאילו שאתה אומר, הקדוש ברוך הוא, כל מה שתגיד אנחנו מסכימים. זה לפי רבי עקיבא. רבי עקיבא מחשבתו היא, השם אומר, תגיד אני מסכים. השם אומר לך לא, אני מסכים. זאת אומרת, תמיד אתה תגיד כן, כמי שמסכים למה שהקדוש ברוך הוא גוזה. לפי רבי ישמעאל אני רוצה להיות בטוח שאתה מסכים לעשות מה שאתה מצווה לעשות ושאתה מסכים לא לעשות מה שאתה מצווה לא לעשות. רבי עקיבא זה יותר מתאים לאמרה נעשה ונשמע. נכון, נכון. נכון. כן, ואחר כך... הסכמה כללית, תמיד. כן, אחר כך נבין מה... נכון. וטעם רבי ישמעאל, עכשיו רבי ישמעאל, כי צריך שתהיה קבלת הגזרה, כאשר היא עצם הגזרה בעצמה. אם הגזרה לעשות דבר, לעשות דבר, ככה קבלה לעשות דבר זה. ואם הגזרה שלו לעשות דבר... זה קבלת הגזרה גם כן, כן, שלא לעשות דבר זה. אבל רבי עקיבא סבר שאין קבלת הגזרה. רק לקבל בלבד הגזרה, תהיה הגזרה מה שתהיה. זאת אומרת, לפי רבי עקיבא, זה מדרגה שאתה צריך להגיד. כל מה שהשם יגיד, אני אומר כן, אני מסכים. זאת אומרת, קבלה כללית של הגזרה האלוקית. לפי רבי ישמעאל תפרט. לפי רבי עקיבא, אני אומר כן על כל דבר שתגיד. זה כמו שאחד בא לחברו ואומר לו, תשמע, אתה מוכן לעזור לי? מה שתגיד. לא שמעת, מה שתגיד. אבל זה לא כל כך משנה. בסוף זה אותה תוצאה. לא, איזה מחלוקת יש? לא, זה לא מחלוקת, זה בירור. לפי רבי עקיבא צריכה להיות הסכמה כוללת לעשות את רצון השם. לפי רבי ישמעאל, נכון, אני מסכים איתך, אבל בוא נפרט. אתה מבין? אני חושב שיש פה מחשבה ומעשה. מצד המחשבה זה לא משנה. מצד המעשה אני חייב שתגיד לי על כל דבר ודבר בצורה מפורטת לפי הגזר. אבל רבי עקיבא סבר שאין קבלת הגזרה, רק לקבל בלבד הגזרה, תהיה הגזרה מה שהיא הגזרה. ולכך היו אומרים עליו, לב, ועליהן הן, קבלת הגזרה בעניין אחד. והיינו שאמרו הן. כלומר, לפי רבי עקיבא, כל דבר אמרו הן, הן זה כן. כי דבר זה הוא מצד המקבל, שהוא מקבל עליו כל מה שיאמר הגוזר. הבנתם?
אז המהר"ל אומר לנו, יש הבדל אם זה מצד המקבל או מצד הנותן. מצד המקבל, כן? והיינו שאמרו הם, כי דבר זה הוא מצד המקבל, שהוא מקבל עליו כל מה שיאמר הגוזר לדבר שלא יעשה או מה שיעשה. הוא אומר, תשמע, אני מקבל על עצמי רצון השם, אני מקבל על עצמי עול מלכות שמיים, אני מקבל על עצמי עול מצוות. תגיד שבמצוות יש עשה ולא תעשה, מבחינתי זה לא משנה. זה מצד המקבל. המקבל אומר, אני מקבל על עצמי כל מה שהשם גוזר. אין צריך, רק שיקבל שהוא מוכן לעשות רצון הגוזר. וזה שיאמר הן, ודי בזה. הנותן היה צריך לפרט. הוא היה צריך להגיד, עושים? לא עושים. עושים? לא עושים. זה מצד הנותן. מצד המקבל זה בכלל לא משנה, זה בא מי השם. אבל מה זה משנה מה בא מי השם? תגיד שאתה מוכן לעשות את רצון השם. לפי רבי עקיבא, אתה מוכן לעשות את רצון השם? כן. טוב, אחר כך נסביר לך מה זה אומר. אבל קודם כל תגיד, אני מוכן לעשות את רצון השם. על כל דבר תגיד, כן, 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 אני מוכן לעשות את רצון השם. זאת אומרת, יש פה קבלה מוחלטת מצד המקבל לעשות את רצון השם. לפי הנותן, צריך לפרט מה כן ומה לא.